כן, פרשה השבוע, פרשת כי תבוא. ברוך השם, פרשה מעניינת, מרתקת, מדברת על כמה מצוות חשובות מאוד בתורה. נקרא רק את הפסוקים. והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, ובירש אתה ולשבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארציך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ושמת בטנה והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. הזוהר שואל, והיה כי תבוא, זוהר במדבר קוף י"ח עמוד א', מה זה והיה כי תבוא? כי תבוא אל הארץ, כמו שבוע שעבר, כי תצא למלחמה, גם פה, כי תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. מה זה והיה? אלא כל מקום שכתוב והיה, לשון שמחה, והיה אם שמוע תשמעו, לשון שמחה, תשמעו למצוות, תקבלו, מטר, עשב, לממתך, אכלת, סבת, כל מקום שכתוב והיה, לשון שמחה. לכן כותב שמה הזוהר, והיה כי תבוא אל הארץ, אין והיה אלא לשון שמחה, אין שמחה אלא בארץ. איפה יש שמחה אמיתית? רק בארץ ישראל. חוץ לארץ, הם שם יונקים מהקלי. אדם שגר בחוץ לארץ יונק את השפע שלו מהקליפות. כותב רבי אברהם מסוכרוצ'וב, בעל האבנה נזר, יורד היה סימן קוף י' זין, או תף קוף י' זין, למדתי את זה לפני 10 שנים. אני חושב קוף י' זין. ושמה ביורד דעה הוא כותב, האבנה נזר, שמי שגר בארץ ישראל צריך להיות מפורנס, הפרנסה שלו מארץ ישראל. אבל אם הוא גר בארץ ישראל ומביא פרנסה מחוץ לארץ, לא קיים בשלמות מצוות יישוב ארץ ישראל. כי צריך ליהנות מהשפע של ארץ ישראל, וזה דר בארץ ישראל ומביא כסף מארצות הברית. אז הבאת כסף מארצות הברית, לא קיימת בשלמות מצוות יישוב ארץ ישראל. צריך לגור בארץ ישראל ולהביא פרנסה מארץ ישראל, והפרנסה בארץ ישראל הרבה יותר קשה. קשה לעשות פרנסה בארץ ישראל, זה לא פשוט, יש הרבה מקטרגים, והגמרא אומרת קוף י"ח באופן כללי, מסכת פסחים, קשה פרנסתו של אדם כמו קריעת ים סוף, ובארץ ישראל יותר כמו קריעת ים סוף, כי בארץ ישראל היא נקנית בייסורים, בדף עמוד א' מסכת ברכות, 3 נקנים בייסורים, ראשי תיבות 1, א' זה ארץ ישראל, ח' חיי עולם הבא, ת' תלמוד תורה, 1 שאלתי מעת השם, אותה אבקש. קשה מאוד לגור בארץ ישראל, יש כאן ביוקרטיות מוציאות לך תמיץ, אנשים עצבניים, אנשים עם טמפר, מתחים, זה לא קל, אבל כשאדם גר בארץ ישראל הוא יונק מהקדושה. אני חושב שההגדרה הזאת של האבני נזר הגדרה מחודשת, הרבה פעמים אני אומר יש שתי אבני נזר. יש אבני נזר פלפלן גדול, חסיד, צדיק, אתה רואה איזה סברות בהלכה, מפולפלות כמו אחינו האשכנזים, ומצד שני יש אבני נזר שהוא חסיד, מתבונן בדוויקות עם החסידים שלו, ולפעמים התשובות שלו בהלכה אין בהם גבול, וההלכה לפעמים נמעלת בקבלה ובחסידות שלו. והתשובה הזאת שהוא כותב זה אחד הדוגמאות הקלאסיות לזה, שהוא כותב שאדם שגר בארץ ישראל ומביא פרנסה מחוץ לארץ לא מקיים בשלמות מצוות יישוב ארץ ישראל. לפי זה אני חושב שמדינת ישראל לא מקיימת מצוות יישוב ארץ ישראל, בשעה שהיא ניזונת מ$3 מיליארד אמריקאים מדי שנה סיוע, אז כנראה שגם היא לא מקיימת מצוות יישוב ארץ ישראל. על כל פעמים אתה רואה מכאן שהזוהר כותב והיה כי תבוא אל הארץ, אין שמחה אלא בארץ ישראל, ואין שמחה גדולה כמו בירושלים, שנאמר שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה. שמחו את ירושלים וגילו בה ולא בחוץ לארץ, כותב שמה הזוהר במדבר קוף י"ח, דווקא בארץ ישראל. אז האוויר מחכים, קוף י"ח עמוד ב' בבא בתרא, האוויר מחכים, ואנחנו רואים גם שהחול יש לו איזה מעלה גדולה, שגדולי החכמים היו מגיעים לאקו, עמו והוא מנשקים כפי דאקו, דיברנו על זה הרבה פעמים. ולכן צריך אדם לשמוח, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו, שאנחנו נמצאים כאן בירושלים, בארץ ישראל, לומדים תורה, שומעים חכמים, וכל שכן במוסיוף, בוודאי, שזה דובדבן שבקצפת. אולי בלי קצפת, רק דובדבן. על זה אנחנו צריכים לשמוח, כמה שמחה עצומה, על זה שאנחנו נמצאים בארץ ישראל. על זה אמר, והיה כי תבוא אל הארץ, והיה לשון שמחה. אחר כך אמר, ולקחת מפרי מראשית כל פרי האדמה, אשר תביא מארציך.
אדם זורע, חורש, קוצר, בורר, טוחן, מרקד, דלה, שופה, יש מלאכות קשות על הפת, יש 10 מלאכות. דף עין ג' עמוד א' במשנה במסכת אבות, 10 מלאכות על הפת, הזורע, חורש, קוצר, מאמר, דש, זורע, בורר, טוחן, מרקד, דלה, שופה. אבל בירושלמי מסכת שקלים דף י' ג' 15 מלאכות על הפת. אמר רבי חגי, הראשונים חרשו, זרו, כסחו, דשו, בררו, תחנו, הרקידו, לשו, כתפו, עפו, ואנו אין לנו אפילו פה לאכול. הכל עשו. עד שאדם מביא כל הפירות האלה, רק אז זה נקרא ארצך. עד אז לא עשית שום פעולה. זה של הקדוש ברוך הוא הארץ. אחרי שאתה חרשת, זרעת, כיסחת, דשת, עשית את כל המלאכות, יצא פרי, הפרי הזה בראבו, זה מגיע לך קרדיט, זה שייך לך. איפה למדנו דומה לזה? בתורה. בדף י"ט במסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת שמה, ותורת השם יהגה ותורתו יהגה יומם ולילה. כך כתוב במזמור א' בתהילים. פעם כתוב תורת השם, ואחר כך כתוב ותורתו יהגה יומם ולילה. אומרת הגמרא תחליט, תורת השם או תורתו, אלא קודם שעמל עליה, קודם שטרח, קודם שיגע, קודם שהתפלל, קודם שהסתגף, קודם שנתן צדקה והזיל דמעה והתחנן, תחכים אותי, תעזור לי להבין, תעזור לי להרגיש מתיקות, קודם כל זה תורת השם. אחרי שהוא עשה את כל זה ובסוף זכה וזה נתייק בזיכרון שלו, זה כבר לא תורת השם, זה תורתו, תורתו של החכם. הדאוד הכתיב ובתורתו יהגה יומם ולילה. אותו כנה לומדים לפסוק שלנו. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך. בהתחלה זה היה ארצו של קודשא בריך הוא. אחרי שחרעת, חרשת, זרעת, ניקשת, כיסחת, עידנת, דישנת, אז כבר נקרא ארצך. הפירות נקראות שלך כי אתה עבדת עליהם וטרחת עליהם. אחר כך הוא מביא מקרא ביקורים. הוא באת אל המקום אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו, הגעתי ליד יום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ואז הוא מתחיל להגיד מקרא ביקורים, את כל זה צריך להגיד כשיבנה בית המקדש שבוע הבא, אז צריך להגיד, בעזרת השם, עד שבוע הבא יחזרו עוד כמה בתשובה, אז ניתן להם עוד קרדיט. וכשיבנה בית המקדש, נביא ביקורים, אדם רואה תאנה מבקרת אצלו בקרם, קורח עליה גמי. ככה אומרת המשנה, במסכת ביקורים, בירושלמי, שם עליה גמי, היינו איזה סימן, שכשהיא תגדל, הוא יודע זה ראשית הביקורים, את השופרה דשופרה, את הראשית, מביא לכהנים. זה, היה מביא את זה, שם את זה בתנה. עכשיו, הגמרא בבא קמא דף צדיק ג', הגמרא אומרת שמה, שהיה שמה בתר עני אז לעניותה, בתר עשיר אז לעשירותה. העשירים היו מביאים תנה מזהב, סל, שעשוי מחתיכות של זהב. העניים היו מביאים סל נצרים, זה עשוי אני יודע מה, מקש. והיו שמים את הביקורים, החמור היו שמים את זה, זה פרק ג' במסכת ביקורים, היו שמים את הביקורים על החמור ומעטרים את החמור בקישוטים. והחליל היה יוצא לפניהם, היו עושים איזה טררם גדול, זה לא היה סתם, היה מביא את הביקורים לכהן כך, לא ככה. עד שהגענו לזמן הזה שהחיינו, זכיתי לאדמה, זכיתי לפירות שביקרו, זכיתי להיות בירושלים, להביא את הפירות, עשו מזה טררם, כמו פטר רחם. אם ראיתם פעם מצווה כזאת שעשו פטר רחם, מקשטים את החמור. שמים עליו כל מיני צ'ילי מילי, כדי שהחמור הזה, הוא יש זכות של מצווה שעושים איתו פטרחם. גם את הביקורים היו לוקחים סל, העשירים היו מביאים סלים מזהב. שמים שם את הביקורים, מעטרים אותם, גם בשאר פירות. זאת אומרת, מותר לאתר גם עם פירות אחרים, היו שמים שבעת המינים, מאתרים אותם ומביאים לכהן. כשהוא היה מגיע לכהן, הוא היה צריך לקרוא את הפסוקים האלה. וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, אתה צריך לקרוא את זה, זה בעזרת השם ידפיסו לכם פה את הנוסח שצריך להגיד כשנביא את הביקורים, ואתה צריך להגיד ככה, ארמי עובד אביו הירוד מצרים אבי יגור שם במתי מעט ואי שם לגוי גדול עצום ברב, זה אנחנו אומרים מתי? בליל הסדר, ויראו אותנו המצרים, ויתנו עלינו עבודה קשה, וניצק אל אדוני אלוהינו, וישמע השם את קולנו, ויער את עוניינו, ואת עמלנו ואת לוחצנו, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובשורה. כל הפסוקים האלה, זה צריך להגיד אותם כשאתה מביא את הביקורים לבית המקדש. אתה מביא את הביקורים, אומר את הפסוקים האלה,
ואז ממלא יש נחת. עשיתי ככל אשר ציוויתני, לא אכלתי בעוני ממנו, ולא אכלתי ממנו בתמה, ולא נתתי ממנו המת. עכשיו עשיתי כל מה שאני יכול, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את האדמה אשר הנחלת לאבותינו אברהם, יצחק ויעקב. את ההתערות הדלתתה אני עשיתי. עכשיו אתה ריבון העולמים, תעשה התערות הדלאלה, תן לנו שפע, תן לנו ברכה, תן לנו חיים טובים, אבינו מלכנו. על זה אומר ארמי עובד אבי. עכשיו לא הבנתי למה אומר ארמי עובד אבי. עובד, לשון, עובד, עכשיו הוא עובד. עובד באלף, גוי עובד, עובד לצות אמא. אז זה עובד, עכשיו זה עובד. מה היה צריך להגיד? על מי הוא מדבר? מי זה הארמי הזה? לבן, כך כותב גם אונקלוס. הרמי עובד אביו, היה עוד מצרימה, אז גם אונקלוס מפרש שמה, שזה לבן, הנה. ותיטב ותמר קודם אדוני אלוהך, לבן הרמאה באי לעוד דיית אבא. מי זה אבא? יעקב, אבא שלנו. ונחת למצרים ודר תמן בעם זעיר, ואב התמן לעם רב סגי, ויפרו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. שישה בקרס אחד. אז ממילא, על מי מדובר פה? על לבן ועל יעקב. ולבן רצה לאבד את יעקב אבינו. איך אנחנו אומרים? ולבן ביקש לעקור את הכל, וזה תימה עצומה. מה לעקור את הכל? למה הוא רצה להרוג את יעקב? כן, רצה, הביא לו כוס עם סממוות לאליעזר. למה? ראינו שיצחק היה צריך שידוך. אברהם אבינו הכיר את שרה, שמה עסקה, שהייתה שוחה ברוח הקודש, עוד בבגדד, בארם נהריים, עוד הכיר אותה, לפני שהתגיירו, לפני שהכל, והתחתנו ביחד. אז זה מגיל קטן, היה מכיר אותה, זה משפחה שלו. ולקח והתחתן איתה. יצחק היה עולה תמימה, היה צריך שידוך אחסן, לא בדיעבד. איך אמרו שידוכים? זה כמו חנייה. אתה בא בזמן, יש חנייה טובה. לא בא בזמן, חנייה כפולה. אחת גרושה או אלמנה, אתה צריך לקחת. לא בא בזמן, חניית נכים. ככה זה עובד. צריך להתחיל להתפשר. נתחיל לקחת כל מיני דברים שהם בדיעבד. ויש בדיעבד גמור, ויש בדיעבד דיעבד. אבל אין ברירה. אדם חייב לשאת אישה. אם לא יישא אישה, חוזר בגלגול. זה מילתא דפשיטא. אלא אם כן, הוא יצא ידי חובה גלגול קודם, ויש בזה 10 חילוקים, כמו שמביא בני אהרון בשער הגלגולים. פעם נדבר על זה. בלי נדר. אבל בכל מקרה, אתה לומד מכאן שאדם צריך להתחתן. אז אברהם רצה שידוך לבן שלו, הכי משובח. עם מי הוא יחתן אותה? עם יהודיה? אין יהודים. היהודי היחיד בעולם, מי זה? אברהם, שרה ויצחק. עשיו מומר היה. קידושין דף י"ח, ישראל מומר היה, חילוני היה עשיו. אז מה נעשה? הוא צריך יהודי, אין יהודים. אז הוא צריך למצוא מישהי שתסכים להיות יהודיה, תסכים להתגייר מרצון, תסכים ללכת בדרך של שרה אמנו. שלח את אליעזר עבדו לבית אביו. אמר לו, לך כך לי אישה מבית אבי, שם יש לאנשים מידות טובות. אבל לא יהיה לך פה מלוע, אפנה על ימין או על שמאל, בנות ישמעאל או בנות עשיו, אני אקח אולי מישהו מפה, משהו לא קל לי, מה אתה לוקח אותי עד שם, חסר בנות פה? יש ים בנות פה, ים, ים, ים. כל אחד תרצה להתחתן עם הבן של אברהם אבינו. אמר להם, לא, פרוצות אלה. רשי כותב, שומרות עצמה ממקום הבתולים ומפקירות עצמה ממקומות אחרים. הדאוד הכתיב אצל רבקה והנערה בתולה איש לא ידעה. בתולה ממקום הבתולים איש לא ידעה ממקומות אחרים. שמורה הייתה. אבל אלה בנות כנען, פרוצות. וחוץ מהפריצות שלהם גם מידות רעות ומושחתות היה להם. אז אברהם רצה שידוך טוב לבן שלו, ליצחק. אמר לו, שים נידך תחת יריחי, אני משביע אותך, אל תיקח לאישי מבנות, לבני לבנות הארץ, כי הם אל ארצי תלך, אל מלדתי תלך. והלך, ואברהם אבינו יודע ששידוך זה לא כל כך ברגל. קופלמד מסכת שבת, ליקה כתובה, ליקה ברמיה, כל מה שקשור לשידוכים זה תמיד במלחמה. זה לא יכול לבוא בקלות. רבנו ארי כותב, אם בא בקלות, לא שידוך אמיתי. צריך שיהיה איזה חתול שחור שמה. למה אנחנו משלמים על התקליטן? היינו צריכים לתת סמורת, הם הביאו 100 אנשים, אנחנו הבאנו 2, אלה תראו, הביאו 2, אכלו כמו 100, אלה אכלו... בשידוכים חייב שיהיה טיגרה, חייב שיהיה בלגן. משהו צריך תמיד להיות עם בלגן. אם זה עם בלגן, סימן שזה שידוך אמיתי, שסטרה אחר לא רוצה שהם יתאחדו. אבל אם דברים באים בקלות מדי, זה דרוש עיון. זה דרוש עיון. בכל מקרה, אברהם אבינו יודע, צריך שמן לשמן את הגלגלים.
מה עושה? הביא לו שטר יד וכל טוב אדוניו בידו. מלם הזהב הוא במקנה, הרי זה הטעם למה הוא נפרד מילות. הימין או השמילה, אם השמיל והימינה, אתה תבחר לך שמה, תלך שמה. למה הם היה אברהם עשיר, וגם לוט היה עשיר מלא במקנה. ולוט הרועים שלו היו גזלנים. אז אברהם היה כבד במקנה, כתב שטר צבעה, עוד מחיים. וזה מכאן למדנו הפעם הראשונה שמישהו כתב צבעה מחיים. יש מי שאומר שטר מתנה כתב ולא צבעה. זאת אומרת, הוא כתב, הכל הולך למתנה, כל מה שיש לי זה של הבן שלי. זאת אומרת, זה מתנה מעכשיו, זה לא אם הוא ימות אברהם, זה הולך לבן שלו, ובינתיים זה של אברהם. כבר מעכשיו זה של יצחק. כבר מעכשיו, כתב לו מתנה על הכל. לקח את הכל, לקח צמידים, שוקולד, מרמלד, מעמול, מערות, רחת חלקום וטורטית, הביא את זה, איזה סלסלה יפה, ככה, הביא את זה לאליעזר, לך תביא לי אישה, לבן שלי. לקח את זה והביא אישה, והנערה רצתה. הרי ידוע הסיפור שהיה שם, שרבקה רצתה ללכת איתו, את הלכי, נביא את הנערה ונשאל את פיה. את הלכי, מה אמרה? אלך, אני רוצה, דווקא נשמע לי טוב השידוך הזה, מיליונר מארץ ישראל, נשמע בסדר, לא שהיא חשבה על הכסף, אבל חשבה שהוא מהשמיים, עשתה התבודדות, אמרו לה מהשמיים, רצתה. אח שלה הנחש, שהיה נחש צפע, שלא היה ירא שמיים בכלל, והוא רצה להגיד, בוא, ברוך בודה, חס ושלום, במלאך הכניס לו לפה, בוא, ברוך השם, כי אם לא מינה לעוול הידעה, איך הוא יודע שם הוויה? מה הוא שומע, מכיר את שם הוויה? אמרנו, אין יהודים בעולם. אלא מה? הוא רצה להגיד, בוא, ברוך, עבודה זרה. ובא מלאך והחליף לו. והגמרא מספרת, וכך כתוב, שרצה אליעזר להשאיר את רבקה שמה, אמר זאתי, נסחות עוד הרבה אנשים עם השידוך הזאת. והיא לא רצתה, אמרה אלך, אמר תלך, אין בעיה, בוא נביא לך לשתות לפני הדרך, מסכן, בוא ישמיץ תפוזים, שחתי עכשיו מהתפוזים שגזלתי, שגידלתי, אז בוא, הלך, שחת תפוזים, שם לו שם שם המוות שימות מיד אליעזר, סנט מוריס על המקום, תרים את זה בשלוק, מת על המקום, מתפגר, שם את זה, בא המלאך, החליף את הכוסות של אליעזר ובטואל, עכשיו מי שתה את הסם המוות? אבא של לבן, בטואל. לכן כתוב שמה, ונשאלת נערה, ויענו אביה ואימא, נשאלת נערה, ואחר כך כתוב רק לבן. ושואלת הגמרא, ואיפה אביה? מת, הלך אביה. מכאן הגמרא אומרת, לבן רצה לעקור את הכל, רצה לעקור את הכל, אם הוא היה באמת מצליח. ואלי, כי יצחק עשה את אליעזר שליח קידושין. ועכשיו כל אישה שהוא היה מתחתן איתה בפוטנציאל, היה רוצה להתחתן איתה, יש סיכוי שהיא ערבה של אשתו האמיתית שהוא לא יודע מי היא. זאת אומרת, הוא רואה עכשיו בחורה, קוראים לה אורה בואנה. מאיפה הבאת עכשיו שושנה? בירכתי? לא בירכתי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יאללה, קוראים לה שושנה, שתהיה מבסוט. עוד, יש לו עוד מה לקלקל כדי שיתחייב יותר בגיהינם. למה דתן ואבירן לא מתו במכת החושך? כי מחכה להם איתה יותר חמורה, שירדו הם וכל אשר להם חיים שעולה. אותו דבר, למה מלבן לא מת? מחכה לו אחרי זה משהו יותר גדול. אוי להם לרשעים שכל זמן שהם חיים מתחייבים יותר גיהינם. אז השאיר אותו, אפילו זכות למות לא היה לו, שתבין מה היה. אז עכשיו נגיד לכך, יש פה אישה קוראים אותה שושנה, ויצחק רוצה להתחתן עם שושנה, הוא לא יכול. אבל זה סתם אישה אקראית שהוא פגש אותה, הוא לא יכול. למה? כי אולי אליעזר קידש את אחות של שושנה. ועכשיו יצחק אסור לו לקחת את אחותה בחייה, או שקידש את אמא של שושנה, או את הבת של שושנה. בקיצור, איך לבן רצה לעקור את הכל? אם הוא היה הורג את אליעזר, אז יצחק לא היה יכול להתחתן לעולם. ואם הוא לא היה יכול להתחתן לעולם, ממילא לא היה יעקב אבינו. על זה אומר, הרמי עובד אבי, לבן רצה לעקור את הכל. איך הוא רצה לעקור את הכל? שלא התחתן יצחק, ואז יעקב לא היה בא לעולם. הבנתם את הצירוץ? אבל גם יכול להיות קידש לו ביפו.
אחד שבלי אחיות, ומה עם אמא שלה? גם אין לה אמא? ומה עם הדודה שלה? ומה עם סבתא שלה? אתה חכם. בכל מקרה רבותיי, כן, נכון, האמת שאני בכלל רציתי להקשות על הפשט הזה. לדעתי זה לא פשט. למה לא פשט? נו, תענו לי, למה לא פשט? מה קשה? מה קשה על הפשט הזה? הוא אמר לו, לך תיקח לי אישה מארצי ומולדתי. אם הוא היה מקדש לו אישה לא מארצו ומולדתו, אין קידושים. אז ממילא, מה נאסר על יצחק להתחתן? רק עם נשים מארצו ומולדתו, שייקח אחת מקומית ירושלמית. מה הבעיה? אז מה זה לבן ביקש לעקור את הכל? שהיה מותר ליצחק לקחת אישה לא מארם נהריים. אבל כל הנשים שלא היו בארם נהריים, היה להם מידות רעות. אם היה להם מידות רעות, יצחק היה מתחתן, אבל עם אישה רעה, זה גם ביקש לעקור את הכל. אישה רעה צרעת לבעלה, סנדרין דפקוף. מה תקנתו? יגרשנה מביתו ויתרפא. אישה טובה עוצר לבעלה, בחק ירא אלוקים תינתן. אם אתה ירא אלוקים, תקבל אישה טובה. אם אתה לא ירא אלוקים, אז מזווגים לו לאדם כפי מעשיו. דף צדיק ב' עמוד ב' בבא קמא, לא הלך עורב אצל זרזיר, אלא מפני שהוא מינו, שנאמר כל עוף במינו ישכון, כל עורב במינו יתערב, ובן אדם בדומה לו. מעניין שאנחנו מוצאים כמעט אותו דבר במגילה, בדף י' ב' עמוד ב'. אם הוא בקרה, ייתנה בבוציני. אם הוא דלת, אשתוד על אורית. יעני, לא סתם שתי אלה התחתנו, ממשפחת המדולאים. זה לא עוד לעת אשתו עגבניה, אלא עוד דעת אשתו דלורית, יש משהו, מחנה משותף בין שתי אלה הם התחתנו. ולכן צריך אדם להתפלל שיזכה לאישה טובה. על זה אני לא הבנתי. מה כתוב ארמי עובד אבי? היה צריך להגיד ארמי רצה לאבד את אבי. דובר על לבן ועל ינקל, לא ככה מדובר, מה הסברנו עכשיו? ככה מדובר במקרא ביקורים שמביאים לבית מקדש, קוראים את זה. אז למה אומר ארמי עובד כאילו עכשיו הוא עובד, עכשיו הוא רוצה לאבד את אבי? אז התירוץ הוא שיש פשט ויש רמז. בפשט הכוונה ליעקב אבינו, ומספרים מה היה אז. ברמז יצר, מדובר פה על יצר הרע. יצר הרע הוא נקרא ארמי, אותיות רמאי, שכל הזמן מרמה אותך, אומר לך בוא תעשה מצווה כזאת, העיקר אל תלמד תורה, בוא תעזור בבית כנסת, בוא העיקר לא תלמד תורה, בוא תיקח פה, בוא תעזור לרב פה, בוא תלך תנקה את הבית כנסת פה, בוא. כל גמילות חסדים, הכל, לא עבירות, מה, בשופטיני עסקינן, עבריינים, מדברים באנשים ירא שמיים. רק מה, הוא לא יודע את הגמרא במועד קטן דפתת, שאומרת כל חפצים לא ישבו בה, אפילו חפצי שמיים. כל המצוות של התורה תעשה לא שוות כמו אם תשב תלמד גמרא. שב תלמד הלכה, שב תלמד זוהר ומדרשים. שב תלמד תורה, זה יותר שווה מכל המצוות שתעשה. הרמי עובד אבי, זה היצר הרע שהוא רמאי, הוא מאבד אותי כל הזמן מאבי שבשמיים, הוא כל הזמן מאבד אותי, נותן לי כל הזמן לעשות מצוות, כל הזמן תיקח את הילד לגן, בוא תעזור לאישה מסכנה, בוא תעזור לברית, לך לעשה לברית יצחק, לך תעזור לו מסכן, היה עוזר בבית כנסת, בוא נעשה לו שמחה בחתונה, לך תעזור לו, זה יש לו חנוכת הבית, לך תעזור פה בבית כנסת, תשטוף, לך תעזור, יופי, ומה עם תורה? ותורה מתאה עליה, וככה האדם מבלה את ימיו במצוות, והוא בטוח שהוא עושה מצוות, ויצר הרע צוחק עליו, ואומר לו, תשמע, בזבזתי לך 30 שנה, 40 שנה במצוות סתם חווה, במקום שאתה תלמד תורה, במקום שתתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה מה שאמר ארמי עובד אבי. גם אסור לעשות שלום עם יצר הרע. יש כאלה עושים שלום עם יצר הרע. זה בעיה. מעשה היה באחד, שהזאב היה כל פעם בא, חוטף לו מהצון וטורף לו. עד שהוא בא לזאב, אמר לו, תשמע זאב, אתה כל היום חוטף לי, בשביל מה אתה רודף אחריהם והם בורחות והם זה? עזוב, תן לי לתת לך שתיים ליום או לתמיד. כל יום אני מביא לך שתי כבשים, כבש אחד בבוקר, כבש השני בין הארבעים, במקום שתטרוף לי חמש, במקום שתרוץ אחריהם, תזיע, תן לי לתת לך שתיים וחלס. הוא אומר לו דיל. לחצו ידיים באבו דאבי, גמרו ללחוץ ידיים, החליטו, יאללה, ההוא דופק לו בדלת, תביא לי את המנה שלי. תביא את המנה. הביא לו את המנה, שתי כבשים. למחרת הביא לו. אחרי שנה נגמרו הכבשים. זהו, כבר טרף את הכל.
הוא דופק בדלת לרועה צאן, הוא אומר לו, תביא לי את המנה שלי שתיים. איפה המנה? אמר לו, אין מנה, נגמר, אין, תאכל מנה חמה, אין יותר, לא יכול לעשות כלום, אין יותר צאן. אומר לו, אין צאן? אומר המדרש, עמד הזאב וטרף את בעל הצאן. מכאן אתה לומד, אל תעשה שלום עם היצר הרע, כי אתה נותן לו יותר ממים אחרונים, נותן לו יותר מזה, בסוף יטרוף את כולך, יפסיד את העולם הבא שלך. ולזה אמר הרמי עובד אבי, זוהר חדש בדף קוף חף עמוד בית, כותב שם הזוהר, סמך מם מתלבש בתוך אמן, וסמך מם מתלבש בתוך המנהיגים שרוצים להשמיד את ישראל בכל דור ודור קמים עלינו לחלותנו. ולכן אמר לשון עובד, אז זה התלבש הסמך מם בלבן, אבל היום כל דור מתלבש, פעם בבלשצר, פעם בנבוכדנצר, פעם בהיטלר, פעם בסדאם חוסיין, כל פעם סמך מם מחליף תחפושות, ולכן אמר בלשון עובד אבי, זה העניין. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך. נו בוודאי השם אלוקיך, אז מי נתן לך? מי הביא לך? איך אומרים בשבת? אבט ושא עיניך, מי נתן כל אלה? עשית את הפדיחה, כנס בפנים, משה. מה זה הזיופים האלה? מה נעשה? זה הדור. אבט ושא עיניך, מי נתן כל אלה אליך, גם בנים בשולחניך, אם תודה רק לבוריך, המוניה שלך, סמך בנים בחלקך, לא תיקח גם את שלך. כל מה שיש לך זה מהקדוש ברוך הוא. פרנסה, בית, אישה, ילדים, תסתכל, תפתח את העיניים, תפתח, יש כאלה בבית חולים רוצים לצאת. היה לי איזה אחד, הוא אומר לי, הרב, נתתי דרשה בנתניה, הוא אומר לי, הרב, לא עובד עליי שום ספר מוסר. לומד מסילת ישרים, לא מזיז לי. לומד אורחות צדיקים, לא מזיז לי. שבט מוסר, לא מזיז לי כלום. אמרתי לו, לא מזיז לך. בוא חביבי, בוא. אני עכשיו הולך להיכנס לתת דרשה, אתה פטור מהדרשה. אומר לי, הרב, אבל באתי במיוחד מכפר יונה לראות אותך וזה. אמרתי לו, תשמע, לך לבית חולים מאיר בכפר סבא, או אתה יודע מה, למה תסעד שם? אמרתי, לך לניאדו, כנס שם לניאדו, לך טיפול נמרץ, תעשה סיבוב, תחזור אליי אחרי הדרשה. חזר אליי כולו פנים לבנים. לא יכל, אמר לי, הרב, מה שלחת אותי, איזה סיוטי, מה אני ראיתי? אמרתי לו, עכשיו אתה שמח במה שיש לך? הוא אומר, השתבח שמו מה שיש לי, הכל ברוך השם. אדם קצת יפתח את העיניים, יסתכל ימינה, יסתכל שמאלה, יש אנשים, אין להם אישה. נכון, האישה שלך קצת קשה, אולי קצת הרבה. אבל יש לך אישה, יש כאלה, אין להם ילדים. נכון, אתה יש לך ילדים, אז אולי הילדים שלך שובבים, אולי הילדים שלך יש להם כל מיני בעיות על חמיך יצאו, לא משנה, אולי, אבל אתה צריך לשמוח, יש ילדים. יש בית, יש קורת גג, יש פת לחם, יש אנשים אין להם את זה, אנשים מסכנים, ובדור הזה יש אנשים שאין להם מה לאכול, כפשוטו, משפחות של 15 ילדים. הוא אומר לי, 4 כיכרות הולך לי רק ארוחת בוקר. מה, יש לי מישהו בכולל? 15 ילדים יש לו. אמרתי לו, אם אשתך מביאה עוד ילד אחד, אפשר לקרוא אותה M16. אמא ל-16 כבר. מה זה, אתה יודע מה זה? הוא אומר לי, אין מקום בבית לישון, הם יושנים על מזרונים על הרצפה. אם מישהו יושן קרוב לדלת והשירותים, בבוקר אני לא יכול להיכנס לשירותים. תבינו שהוא יושן מתחת לשולחן של ה... אני מדבר איתכם בדור הזה, לא תדבר, בדור הזה, מתחת לשולחן של שולחן של שבת, שגם ככה הוא קטן, יש שם מזרון ויושנים. אז מה? קטן, יש לך דבר כזה בבית? תגיד תודה, יש לך מיטה, יש לך שירותים, יש לך פרטיות, יש אנשים אין להם, וגם אלה שהם במצב כזה צריכים להגיד תודה שהם לא בבית חולים. וגם אלה שבבית חולים צריכים להגיד תודה שהם לא בגיהינם. ואלה שבגיהינם צריכים להגיד תודה שהם לא בכף הקלע, ואלה שבכף הקלע, אללה. מה יגידו תודה, על מה הם לא יכולים לדבר שם בכלל? מה שחופטים בהם ועושים בהם שפטות מלאכי חבלה. אז זה מה שאמר, ארמי עובד אבי וכו', ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך. ווילי, ברור השם אלוקיך. אז מי נתן לך? שמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. ברור השם אלוקיך נתן לך, מה הפסוק רוצה פה? אלא יש אנשים מקבלים הרבה שפע, יחתות, מניות, בתים, מה זה? מפוצצים כסף, אבל לא הקדוש ברוך הוא הביא להם את זה. סמך מם הביא להם את זה.
כדי להעביד אותה מהעולם הבא, הוא משלם אל שונאיו אל פניו, להעבידו לא יאחר אל שונאו אל פניו ישלם לו. אתה צריך לשמוח. אתה מביא מקרא ביקורים, מחזיקים ממך שאתה יהודי ירא שמיים. אחד כזה יהודי ירא שמיים, שפע שיש לך, השם אלוקיך נתן לך אותו. לא כמו הרשעים שסמך מהם נותן להם שפע. על זה אמר, ושמחת בכל הטוב, אשר נתן לך השם אלוקיך, לא סמך מהם, השם אלוקיך נותן לך, תשמח בשפע הזה, כי זה שפע שיש לו קיום, יש בו ברכה, ברכת השם היא תעשיר, וגם יהיה לך קיום לעולם הבא. אלה הרשעים שחוגגים וגונבים וגוזלים ועושים ככל העולה הרוחם וחושבים מרועני, אלה יש להם שפע, אבל הכל העבדון, בסוף הם מושירים את הכל, עזבו לאחרים חילם והולכים לקף הקלה, ושם קולעים אותם, ולא יעזור להם, יצטרכו לחזור לעולם הזה בגלגול כדי להחזיר את כל הגזל שהם גנבו. אדם, למה אנשים חושבים חזרו בתשובה וגמרנו? מה עם כל הגזל שגנבת? מה עם החלוקי רחצה מהבתי מלון שהרמת? מה עם המזכרות של המראות והברזים מטורקיה שהוצאת? מה עם זה? מה עם זה? ברזים מאבו דאבי. יופי, משה, אני רואה, יש כבר מחשבות, יש תוכניות. יש תוכניות, זהו. אתה תפרק ואני ארכיב, אתה תפרק ואני ארכיב. בכל מקרה, אדם חושב, חוזר בתשובה, מה זה נגמר? מה, אנשים אין להם יראת שמיים? אתה חושב שחוזר בתשובה וככה? מה עם כל הגזל? אתה חייב להחזיר את הכל! ועשיתי על זה שיעור ארוך, וכתבתי על זה תשובה בהלכה, פשוט מרכבות ארגמן בחלק זין. כמה חשוב שבן אדם יחזיר את כל הגזל שהוא גזל, ואם לא יחזיר, אומר הגרא, חייב לחזור בגלגול עוד הפעם. אתה יודע מה זה בשביל חלוק רחצה או מגבת שלקחת מהמלך שלמה באלת, אתה תצטרך לחזור עוד הפעם בגלגול? רק בשביל הצבא, מי שהיה בצבא 3 שנים לא שווה לחזור בגלגול. רק לשמוע את חבר המושבעים שמה, לא שווה לשמוע עוד אותם לרד, לראות את הערב רב עוד הפעם, לסבול את העולם הזה, יש צער גדול לנשמה והגלגול יותר מגיהנם. אתה רוצה בשביל מה? בשביל כסף שאפילו לא נהנית ממנו, השארת אותו לילדים שלך שאפילו קדיש בקושי אומרים. למה אור בעד אור כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו? למה אדם לא מפחד? איפה יראת שמיים? אומר לך תחזור בתשובה, הכל מתאפר לך לזכויות. אלא כזה צ'קים בלי כיסוי. מה מתאפך לזכויות? מה אתה מוכר לוקשים לאנשים? זה רק אם הוא חזר בתשובה מהאהבה שפירושו שהיה נותן כל און ביתו רק להחזיר את הגלגל אחורה ולתקן את המעוות, כמו רבי אלעזר בן דורדיה ששם ראשו בן ברכיו גאה בבכי ומת. כמה כאלה יש? כמה כאלה יש? אנחנו כולנו צריכים לחזור בתשובה על המעשים. הנה עוד מעט 10 ימי תשובה. על מה צריך לחזור בתשובה? על גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים? על מה? על הדברים האלה, הדברים הקטנים האלה. פה גזל, פה גנף, פה דיבר בקדיש, פה לא אמר שמר הבא, פה עשה ברכה לבטלה, פה קם מהלימוד. על אלה הדברים שהשם, עבונות שאדם דש בעקבה, ועבודה זרה יותחת, תופסים אותו ביום הדין, עבון העקבה יסובני. מעבודות גדולים אדם יודע לחזור בתשובה, אבל הקטנים הוא לא זוכר לתייק אותם בזיכרון, ואלה מחבלים קרמים, אלה השואלים הקטנים, לא העבודות הגדולות, שואלים קטנים הם מחבלים קרמים, צריך לעשות על זה תשובה מעליה. הייתי במיאמי פעם, אז איזה מישהו שם פתח בית כנסת, אתה שומע משה? פתח שם בית כנסת, עכשיו אף אחד לא בא, פתח בית כנסת ואנשים לא באו. עכשיו הוא אדם טוב, מהתכונה שלו, הוא אדם טוב, אבל הוא לא מבין למה אנשים לא באו. קצת היה טמפר, אבל אדם טוב. נו, אז הוא בא, שואל אותי, תגיד לי הרב מאיר, מה אני אעשה? הנה פתחתי בית כנסת, הבאתי ספר תורה, אז ממני, אין תורמים, אין תורמים. הכל שלי. והבאתי זה, והבאתי זה, ואנשים לא, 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 לא מגיעים לתפילות. אולי תיתן לי איזה טיפ, המלצה, איך להביא את הקהל. אמרתי לו, תשמע, אני נכנסתי פה, התפללתי איתך פעם, פעמיים, אני מבין למה לא באים. אומר לי, למה לא באים? אמרתי לו, כל צום וממון. אמר לי, שהוא עד הכל צום וממון. אמרתי לו, כל, הכל שלך תהיה בריא כמו של עורב. כן, תסלח לי, מכילה. מה זה צורם? התגדל והתקדש. אתה לא יכול לשמוע. תביא חזן. וגם יש חזן, יש קולו ערב, הוא מאסף כמו של עורב. צריך חזן, ירא שמיים, שינעים על הציבור את התפילה.
ואם יש לו יראת שמיים מטופל ואין לו, הנה עוד מעט ימים נוראים, צריך לעשות לכם שיעור על חזנים. מה משה? צריך לעשות שיעור על חזנים כדי שתראה איזה מכה יש. נתנה עליי קולה על כנס נעתיה, דף צ"ז עמוד ב' במסכת תענית, רש"י כותב רשע, הכי גרוע בציבור יורד להיות שליח ציבור. הכי גרוע בציבור. מה אתה? אתה עולה להיות, אתה יורד לפני התיבה, פעם התיבה היו למטה ממעמקים, דף י' עמוד ב' ברכות. אתה יורד לפני התיבה ואתה יודע בעצמך שאין לך מעשים? עדיף תשב בשקט, הרי תביא עליך שנה מקוללת אם אתה תעלה להיות חזן ואתה לא ראוי. יש אנשים באיזה עזות, הוא עולה להיות לך חזן. אתה רואה? בכלל בלי יראת שמיים קורא את זה כמו קורא עיתון, מדבר לך בין החזרה לבין התפילה. מה זה? אסור לדבר שם אפילו מילה אחת בין חזרת השס לבין הלחש. מה? הוא מדלג לך, מקפץ, הכי קטע שהוא בא לך כי בסוס פרעו, הוא נכנס וגם עולה להיות חזן. זה חמור מאוד. המפרשים שואלים, מה זה נתנה עליי קולה? היה צריך להגיד נתן עליי קולו. אלא מלמד שהחזן הזה הוא דוגמת הנוקבה שהיא דינים, מעלה דינים במקום לעלות חסדים. נתנה עליי קולה. מסתכל לעזרת נשים, וגם יש כל מיני, השם ישמור, יש כל מיני בעיות, אל תשאל. בא אליי איזה מישהו, אומר לי, העלו חזן לסליחות שהוא גר עם אישה בלי נשואים. והעלו אותו חזן לסליחות. אמרתי לו, מזעזע. הוא אומר לי, אז מה, אנחנו פעם היינו במיאמי, ועלה איזה מישהו שהוא גר עם איש בלי נשואים. תבינו כאילו איזה מצב ביש הולך שמה. וזה הכל בגלל שאין, לא הולכים בדרך השם, לא הולכים ביראת שמיים, זה לא הולכים בדעת תורה, אז מגיעים לשיבושים, ואחר כך בא דינים על הקהל במקום חסדים. אז צריך לדעת איפה אתה מתפלל, ומי החזנים שנמצאים שמיים, הם אברכים, ירי שמיים. צריך למצוא מניין של אברכים וירי שמיים בנץ, בימים נוראים. אז זהו, אז אמרתי לו, כל צום וממון, כל זה החזנים, בוא, תסלח לנו, תפנה את הבמה, תביא חזן שיודע לשיר, שיודע לנגן, ושגם הוא ירא שמיים אדם של צורה. כל צום, תשמע, נכנסים לבית כנסת שלך כמו בתענית. אין כלום, לא כוס מים, לא כוס תה, לא חלב, לא עוגיה, תמות. אתה צמא, תמות, תמות בצמא, אין כלום. אתה רוצה לשתות, יש שם כוס שכבר מחזרו אותה 200 פעם, קח מהברז של השירותים, לך תשתה. מה זה הדבר הזה? איזה בית כנסת זה? מה? לא אמרתי עכשיו קורסונים וסעודת שחרית, אבל קצת משהו, מים אחרונים חובה. הכל יבש. מה, אין קצת, אני יודע מה, קצת סוכר, משהו, נדה, נדה. זה צום, כל צום וממון. הבית כנסת מוזנח, חביבי, תכנס לשירותים, אין נייר טואלט, מה אתה חושב, שיתאפקו? מה אתה חושב? תשים, הכל שבור, הכל ערוץ, סידורים, אספת לי מהגניזה והדבקת אותם ושם, מה אתה עושה פה, מיקי מאוס, בית כנסת? תשקיע, תשקיע, ממון. ויש לפעמים בניינים שקונים אותם בכסף, מה לעשות? לכן צום, קוד וממון, תזכה, ייכנס לך הזכות הזאת האנשים לבית כנסת. כמו הבית כנסת של הבן איש חי, עליו השלום, שהיה בית כנסת ענק, הנה זה הפטירה שלו, היום בלילה, י"ג אלול, זה הפטירה שלו. עליו השלום נולד בכבזיים בחודש אב, שנת 1835. והוא נפטר בשנת 1909, תפרש סמכתת, הוא נפטר. והוא מנוחתו כבוד בארץ בבל, ויש אומרים בהר הזיתים. סיפור הזוי לחלוטין עם כל הקבורה שלו. הערכתי בסיפור הזה בשו"ת מרכבות ארגמן חלק ו' באור החיים. כתבתי שם תשובה איפה קבור מערכו, איפה קבור בן איש חי. ושם פלפלתי בערכות בסיפור ובמעשה איפה קבור הבן איש חי. הדעה הרווחת שהוא קבור בבבל ולא בהר הזיתים. הוא היה גדול הדור בעיני דורו, עד שכשנפטר הרב עיסא ברכה, עיסא ראשי תיבות יעקב שאול אל ישר, הוא היה רב פה ראשון לציון בירושלים, כשהוא נפטר, 4 שנים לא מצאו מחליף שיהיה ראשון לציון. 4 שנים משרת הראשון לציון הייתה פנויה. היום ברוך השם יש הרבה מועמדים, ולא יהיה דבר כזה של לא יהיה ראשון לציון 4 שנים. גם יש קשרים בעניין, לא משנה. בכל מקרה, 4 שנים לא היה ראשון לציון. באו לבן איש חי, הרבנים של ירושלים, ושלחו לו מברק איגרת שמבקשים שהוא יהיה הראשון לציון. כולם עשו קונצנזיוס הצבעה, הסכימו כולם פה אחד, אין יותר מתאים מרבנו יוסף חיים מבגדד שיעלה להיות ראשון לציון.
הוא ביקשו ממנו לעלות, והוא, זה היה כמה חודשים לפני הפטירה שלו, הוא נפטר בתפרש סמכתת, זה היה בדיוק באותה שנה, והוא אמר להם, לא רוצה להיות ראשון לציון. מה, אני צריך את התפקיד הזה, את העיניים, את הקנאה של האנשים, מי צריך את הסיפור הזה? ותמיד יש לו אויבים, לא צריך את זה. אני לא רוצה להיות הראשון לציון. ובן איש חי, ליבו, אני אומר שליבו אמר לו שהוא עומד להיפטר מהעולם, רצה להכין את הנפש שלו לאביה שבשמיים, לכן הוא לא נטל את התפקיד על עצמו. הוא זכה, בן איש חי, כתב חיבורים רבים, והספר שלו בן איש חי התפשט, ודמות כזאת היא נערצת ומיוחדת, הייתי ממשיך לדבר עליה, אבל כבר ממש הרב מחכה בחוץ לא נעים, אז אנחנו צריכים לסיים. אבל הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בזכות הבן איש חי שנגדל ונהיה עבדי השם באמת ובתמים. מי שרוצה ספרים שלנו ו-USB נמצא אצל אהרון בחוץ. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לברכה חרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יגדל ויתקדש שמי רבה על מה דברה כבודים עמים על מודבת מה ורעני ויגר המשכת Magdalab magari nimamne ye khane rabab barak bana manne maya ja bil stamba bil pamurden sar jene rajani nu rakotani de dani de honda ye rabab ye rabab mare sunaya